כן, תערובת, איזה תרגיל לעזור לכם? יש שאלות בתערובת? יש הרבה שאלות. בחבית אחת יש 6 ליטר קול. יש לנו פה אירוע, תמיסה, ריכוז, נקי. אז באירוע הראשוני מספרים לנו שיש לנו תמיסה של 6 ליטר כהל ו-10 ליטר מים. יש פה 6 נקי ו-10 מים, יש פה סך הכל 16 עם 6 חלקי 16 להלן 3. בחבית שנייה יש 4.5 ליטר כהל ו-2 ליטר מים, כלומר סך הכל 6.5 עם 4.5 חלקי 6.5 שהם 45 חלקי 65 שהם 9 חלקי 13. זה חבית ראשונה וזה חבית. כמה ליטרים נוזל יש לצקת מהחבית הראשונה? אז ניקח X מהראשונה, לוקח מראשון. אני לוקח X בריכוז 3 מיליליטר. ואני מעביר, אז בואו נרשום כמה אני מקבל ב-2. מה אני מקבל? אני מקבל 6.5 ועוד X, אני חס וחלילה לא מתפתה לכל מיני דברים. אני מקבל 4.5 ועוד 3 מיליליטר X. אני מקבל 2 ועוד 5 מיליליטר X בריכוז של... ומה הם רוצים? שהריכוז יהיה שווה. כלומר, בעצם רוצים שזה יהיה שווה ל... הם רוצים ש4.5 ועוד 3 מיליליטר של X יהיה שווה ל-2 ועוד... נעביר אגפים, 2.5 שווה ל-2 מיליליטר של X, 2.5 שווה ל-X, X שווה ל... שאלה. זה היה תרגיל 3. אני חושב שהוא מנוסח. כן. לא הבנתי מאיפה לקחת 6 כ-16, ולמה קיבלת 4.5 חומר נקי, חלקי תמיסה, נותן ריכוז. יש לנו משולש, משולש נראה ככה, תמיסה, ריכוז נקי. איך אתה מקבל ריכוז? נקי, חלקי מס, תמיסה. אוקיי, זה היה תרגיל 13, איזה התרגיל? להסביר את השלישית? אמרו לי שלקחתי כמות מסוימת מהראשון, אז לא ידעתי מה הכמות, קראתי לה X, והריכוז היה 3 מיליליטר. זה היה תרגיל, ראשונה לשנייה? כן. אני לוקח X, זה הריכוז שלו, ואני שופך את זה לתוך השנייה, אז מה אני מקבל בשנייה? היה 6.5 והוספתי לו X? כן. היה 4.5 והוספתי לו את זה, היה זה והוספתי לו את זה? אבל למה אנחנו לא
נקי, זה הכמות שהייתה. היה, היה 4.5 כהל נקי ושני ליטר מים. זה מה שיש בחבית הזאת. אז כמה יש בחבית הזאת צריך? זה מה שיש בה, אין מה... זה מה שיש בה, זה הנתון, זה מה שעומד בשטח. בסדר, יש על זה, על החבית או שום תווית, יש כזאת תווית. בחבית זו, 4.5 נקי ו... 2. כשקראתי את השאלה והיה כתוב שהכמויות היו שוות, אז חשבתי על להשוות את זה לחצי. והסתבך לי, יש עוד דרך להשוות את זה לחצי. זאת אומרת, השוויתי רק את הנקי לחצי. לא, אתה לא יכול להשוות, אתה יכול להשוות את הריכוז לחצי. כן. לא את הנקי, לא חצי ליטר. ואם אני משווה את הריכוז? אין מה, נכון. תחשוב שנייה. אם זה שווה לזה, והם מרכיבים את השלם, אז זה חלקי זה נותן חצי. בוא נעשה. 4.5 ועוד, 3/8 של x חלקי 6.5 ועוד x שווה לחצי. תעזור. 9 ועוד 6/8 הם 3/4 x שווה ל... 6.5 ועוד נעביר אגף רבע x נעביר אגף 2 יפה, זה היה תרגיל 13, איזה עוד תרגיל לעזור לכם? אם הכמות של מים וכמות חומר נקי שווה, אז הריכוז הוא חצי. אתה לוקחת חצי מהכמות מים וחצי מהכמות אלכוהול, ואת מערבבת אותם, אז יש לך סך הכל ריכוז של חצי. כי האלכוהול מהווה חצי מתוך ה... זה היה 13, מה עוד לעזור לכם? 14. 14, בבקשה? 14. בכלי פתוח היו 790 קילוגרם תערובת של מים ואלכוהול. 750? 790, תודה רבה. 790. אני לא יודע מה הריכוז. אני לא יודע מה הריכוז, אני אקרא לו X ריכוז. אז יש לי פה X כפול מה? 790, ויש לי 1 מינוס X כפול 790 x מבחינתי חבר'ה זה כמו שליש, כמו רבע x, איזשהו שבר. כתוצאה מהתנדפות, אז זה מצב התחלה. עכשיו יש לי מצב של נידוף. אם יש לך רבע, אז זה יהיה רבע מתוך השלם, ואז זה יהיה 3/4 מתוך השלם, נכון? אז זה x פשוט, אז הפעלתי אותה לא. כתוצאה מהתנדפות הנוזל, פחתה כמות הכהל בשליש. זאת אומרת, כמות הכהל היא הייתה זאת, היא פחתה בשליש. אז כמה נשאר ממנה? שתי שליש ממה שהיה. זה כמות הכהל, היא קטנה בשליש. כמות המים כמובן איננה משתנית. והסך הכל תמיסה יורכב משני שליש X. ועוד כפול 790 ועוד המים 1 מינוס x כפול 790 והריכוז יורכב מזה חלקי מה? עד לכאן שאלות. לא הבנתי את התמיסה במה, למה חוסקו את המים? איך נוצרת תמיסה? תמיסה נוצרת על ידי חומר של... אם אני מחבר נקי ועוד מים, אני מקבל את התמיסה החדשה שלי. נכון? אז זה מה שבעצם קורה כתוצאה מהנידוף. טוב. כמות המים פחתה ב-90 קילוגרם. גם נתון שכמות המים פחתה ב-90 קילוגרם. נעשה עוד משהו פה. זאת אומרת, יש פה נידוף, אני ארשום גם של אלכוהול, וגם של מים. זאת אומרת,
אומרת, גם האלכוהול וגם המים, אז פה יש לי 790 פחות 90, פחות מה? 90. אז גם האלכוהול השתנה, גם המים השתנה, החיבור שלהם נותן לי את גודל התמיסה החדשה עם הריכוז שלו. כתוצאה מכך, התקבלה תערובת, שארבע חמישיות ממנה כהל, כלומר כל היחסה הזה שווה ל... אז אני כותב. שתי שליש X כפול 790, אוקיי. שתי שליש X כפול 790 ועוד. 1 מינוס X כפול 790 מינוס 90. כל זה מה הריכוז, מה התקבל? ארבע חמישיות. זאת המשוואה, צריך לפתור אותה. לפתור אותה, מה לעשות? אני חושב ש-790 לא בדיוק מתחלק לי ב-3. טוב, אני אכפיל קודם כל, אני מקבל ככה. 5 פעמים, 2 שליש פעמים x פעמים 790 שווה ל... 4 פעמים, 2 שליש פעמים x פעמים 790, ועוד 4 פעמים, 1 מינוס x פעמים 790 פחות 360. יאללה, לעבודה ולמלאכה. 5, 2, 10, 7,000, סליחה? יכול להיות, לא שמתי לב לזה. תכף אני אצמצם. פה יש לי 8x כפול 790 חלקי 3, פה יש לי 4, 1 מינוס x כפול 790, את צודקת, הנה אני עכשיו רואה את זה, פחות 390, את צודקת באמת שאני יכול לצמצם את הכל ב-0.1. אז אני מוחק 0, מוחק 0, מוחק 0 ומוחק. סך הכל אני מקבל ככה. בואו נכפיל הכל עכשיו פי 3. אז 790 x שווה 8 כפול 79 x, תכף אני אחשב את זה, לא תהיה לי ברירה, ועוד 12 1 מינוס x כפול 79 פחות 100 ושמונה. נראה לי בסדר. בואו נוציא החוצה קודם כל פה את 79. סך הכל יהיה לי פה 8 x ועוד 12 פחות 12 x פחות 108, וזה שווה ל 790 של x. אין לי מחשבונים, מה לעשות? שמונה פחות 12 זה מינוס 1, יש לי פה 79, 12 פחות 4x פחות 108 שווה ל... מפריעים. אני פה מוציא את x החוצה, אני מקבל 790 קצת ריכוז, ועוד 4 כפול 79, בצד שני יהיה לי 79 כפול 12 פחות 100 ו... איזה כיף, משהו. כמה זה 4 כפול 80? 320 פחות 4. 320 פחות 4 הם 300 ו... אז יש לי פה x. 1,090, 1,100 ו... 6. קצת מלחיץ המספר. עכשיו יש לי לעשות 12 כפול 80. טוב, 12 כפול 80 מינוס 12 מינוס 100 ו... 960 פחות 120. כמה זה 960 פחות 120? 840. אל תדאגו, x זה רק ריכוז, כן? יכול להיות שהמספר הוא כזה מסריח, יכול להיות, לא יודע. יוצא לי פה 840 חלקי 1106. מצטמצם איכשהו? 2, קודם כל. מה, כמה יוצא שם בכלל? הם בכלל לא שאלו על הריכוז, נכון? שאלו מה הייתה כמות הכהל בהתחלה. כמות הכהל בהתחלה זה להכפיל את הדבר הזה ב-790. לא יודע. יוצא לך 60 חלקי 79.
פה יוצא כמה? 60 חלקי 79. כן, ואז את ה-79 נוכל לי ב-790. זה כבר הצמצום, אני לא יודע את זה כך מהר. בסדר, אבל אתה עוזר לי, אני שמח לזה גם הפעם. אז אני מוכן לקנות את זה. בכל אופן, הייתי צריך קצת להתאמץ, אבל תודה שעזרת לי. אז 60 חלקי 79 כפול 790. תודה לך על ה... אני רציתי להתחיל לחלק ב-2 ו... ועוד 2 ו... בכל אופן זה יצא בסדר. אוקיי, אז זה היה בבעיה תערובת מספר 14. בבקשה חופשי בטח. אם היית מה מציב? את ה-X במקום הריקה. אה, הריקים. לזה לקרוא X? כן. אה, והבנתי אותך. ואז זה חלקי זה, זה הריקוד? זה יצא יותר קל? כן, ממש קשור. דרך אגב, אני רוצה משהו להגיד לך, אבל אני לא מתבייש להגיד, אם הייתי קורא את התרגיל קודם כל עד הסוף, הייתי הולך בדרך שלך. אתה יודע למה? כי זה מה שביקשו. אבל אני עובד די באוטומט באיזשהו מקום, ראיתי חסר לי נעלם, טאק, שמתי עליו. אבל אין ספק שאם אתה קורא את התרגיל רשום, מה הייתה כמות הכל בהתחלה, אז הייתי צריך לקרוא לזה X. כי זה מה שאתה רוצה, אז בשביל מה אחרי זה להתאמץ ולמצוא משהו? אבל הייתי קצת חסר סבלנות בתרגיל הזה, אבל אני לא מתבייש להגיד, אתה רואה. איתה? איתה מה, אם אני לא רוצה אם היה, אם היה ריכוז שליש, אז כמה היה מים? שליש. מהשלם? כן. אז אם יש לך ריכוז X, אז כמה יש מהשלם? זאת אומרת, אם היה לך X, נגיד היה לך כמות מסוימת W והיה שליש, אז היית אומרת שליש W ו... זה אינטואיציה. עכשיו אני אומר לך X, אז תשלימי את התמונה. אותה דבר בדיוק, רק תשלימי נכון. XW... לא. תשלימי את התמונה בדיוק. בדיוק. וזה בדיוק הלוגיקה. אני צריך שאת תראי את זה. ה-X מתחלף בשליש, נכון? נו, אז פה עשית שליש W. אז מה תעשי פה? XW. פה כתבת שני שליש. איך הגעת לשני שליש? אחד פחות שליש. אז עכשיו תעשי מה? זאת לוגיקה. יש אינטואיציה, יש לוגיקה. אוקיי, זה ייקח זמן, אבל זה חשוב מאוד שתהיי בדיוק. אם את יודעת לעשות על מספרים... חייבת להיות מסוגלת להעביר את זה בדיוק לאלגברה. זה ההבדל בין חשבון לבין אלגברה. זה היה תרגיל 14. חברים, האם יש עוד משהו בבעיית התערובת? בבקשה, בטח. 15. אולי נפתור את 15, מה דעתם? נפתור אותו, מה? במקום לדבר עליו ונפתור אותו. בשני כלים יש שתי תמיסות מלח. כמות תמיסת המלח בכלי השני גדולה ב-20 גרם מכמות תמיסת המלח בכלי הראשון. בואו נעשה את הפייל המתונוע. אירוע. ריכוז, נכון, אנחנו רואים קודם את תמיסה, זה לא משנה, אבל נקפיד על הסדר. תמיסה, ריכוז, נקי ו... מה מספרים לנו? שכמות תמיסת המלח בשני הכלים, בשני כלים יש שתי תמיסות מלח, כמות תמיסת המלח בשני הכלים, בכלי השני, גדולה ב-20 גרם מכמות התמיסה בכלי הראשון. כמות תמיסת המלח. יש פה X בכלי הראשון, השני גדולה, ופה יש X ועוד 20. זה כלי ראשון וזה כלי שני. בתמיסה בכלי הראשון יש 32 גרם מלח נקי, ובתמיסה בכלי השני יש 30 גרם מלח נקי.
כי אז פה יש לי כמובן x פחות 32, פה יהיה x ועוד 20 פחות מה? 30, אתה צודק שהוא כנראה לא רלוונטי, ופה יש לי 30 חלקי x ועוד 140, ומקבלים תמיסה, אחוז המלח הנקי בתמיסה הראשונה, אחוז המלח הנקי בתמיסה הראשונה גדול ב-10% מאחוז המלח הנקי בתמיסה השנייה. עכשיו אני יודע בטח איזה שאלה את רוצה לשאול. בגלל שאני פה לא מדבר על אחוזים, אלא אני מדבר על חלק מתוך השלם, אז שימי לב, 32 חלקי x, הוא, אם הייתי מכפיל אותו ב-100, הוא היה הופך להיות אחוז. אני לא רוצה לדבר על אחוזים, אני רוצה לדבר על חלק מתוך השלם. הוא גדול ב-10% מזה. אז אם אני מדבר על חלק מתוך השלם, זה לא 10%, זה מה זה? עשירית. הוא גדול אם ככה בעשירית מזה. אז מה אני אעשה? אני אחסיר לו עשירית, ואני אקבל את החלק מתוך השלם של החבר השני. את יכולה להכפיל את זה ב-100, וגם להכפיל את זה ב-100, ואז להחסיר 10. אז נדברת על אחוזים, אבל אני לא צריך את האחוזים האלה. כן. אני בהתחלה ניסיתי לכפול את זה ב-1.1. כאילו אמרתי, אם יש לי x שלם, אז 10% יותר זה 1.1x. אבל לא אמרו לך שזה גדול פי. גדול ב. גדול ב זה פלוס. משהו גדול ב. ככה וככה אחוזים, משהו אחר. זה נטו אחוזים. זהו, בגלל שזה כולם אחוזים, אז זה ב. אמת, אמת. כן. כשאומרים ב-10 אחוז ממנו זה עשירית כפול הוא, לא? כן. למה רשום כבר עשירית? כי פה זה לא מה שרשום, רשום שהריכוז גדול ב-10 אחוז. הריכוז עצמו, הערך המספרי שלו, הוא גדול ב-10%. אם אומרים עליו שהוא גדול, אז הם מחזירים ממנו. כן. טוב, זה היה התרגיל. צריך לפתור את זה, אתם מסתדרים עם זה. לפתור לכם? אוקיי, אז 15 גם. מה עוד לעשות? סיימנו גם עם זה. נדע, יופי, קצב טוב. עכשיו אנחנו נעבור למעריכית / לוגריתמית, כלומר אלגברה. אלגברה מעריכית, אלגברה לוגריתמית.